אזרחי ישראל, אתמול בערב נכנסו כוחות קרקעיים נוספים שלנו בשערי עזה, בפתחו של מעוז הרשע. זהו השלב השני של המלחמה שמטרותיה ברורות: השמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס והחזרת החטופים הביתה. קיבלנו את ההחלטה על הרחבת הפעילות הקרקעית פה אחד, גם בקבינט המלחמה, וגם בקבינט המדיני-ביטחוני. עשינו זאת באופן שקול ומושכל, מתוך מחויבות להבטחת גורל המדינה ולהבטחת שלום חיילינו. המפקדים והלוחמים שנלחמים עכשיו בשטח האויב, יודעים שהעם והנהגת העם עומדים מאחוריהם. בימים האחרונים נפגשתי עם לוחמינו בבסיסים, בשטחי הכינוס, בצפון, בדרום. יש לנו צבא נהדר, חיילים מופלאים וגיבורים, יהודים ולא יהודים, חילונים ודתיים, שמאל וימין. כולם מאוחדים, כולם חדורים ברוח לחימה שאני לא ראיתי כמותה. הם נכונים להילחם בעוז ובעוצמה נגד אויב שאין אכזר ונפשע ממנו. הם כמהים להשיב לרוצחים כגמולם על מעשי הזוועה שביצעו בילדינו. בנשותינו, באחינו, בהורינו, בחברינו. הם מחויבים להכחיד את הרשע הזה מן העולם למען קיומנו, ואני מוסיף, לטובת האנושות כולה. כל העם וכל הנהגת העם מחבקים אותם, מאמינים בהם. "זכור את אשר עשה לך מעמלק", נצטווינו. אנו זוכרים ואנו נלחמים. לוחמינו וחיילינו האמיצים שנמצאים עכשיו בעזה, סביב עזה, ובשאר הזירות בכל חלקי הארץ, מצטרפים לשרשרת גיבורי ישראל, שרשרת שנמשכת למעלה משלושת אלפים שנה. מיהושע בן נון, יהודה המכבי ובר כוכבא, ועד לגיבורי תש"ח, ששת הימים, יום הכיפורים, ושאר מלחמות ישראל. לנגד לוחמינו הגיבורים ניצבת מטרה אחת עליונה. להביס את האויב הרצחני ולהבטיח את קיומנו בארצנו. תמיד אמרנו, לעולם לא עוד. לעולם לא עוד, זה עכשיו. פגשתי גם היום משפחות של חטופים, הורים שכולים, ליבי נשבר. חזרתי ואמרתי להם שבכל שלב עד עכשיו, ובכל שלב מעכשיו, אנחנו נמצא כל אפשרות להחזיר את אחינו ואחיותינו החטופים לחיק משפחותיהם. חטיפתם היא פשע נגד האנושות. מי שמעז להאשים את חיילינו בפשעי מלחמה, הם אנושים חדורי צביעות ושקר, שאין בהם אפילו טיפת מוסר אחת. צה"ל הוא הצבא המוסרי ביותר בעולם. צה"ל עושה הכל כדי להימנע מפגיעה בבלתי מעורבים. ואני שוב קורא לאוכלוסייה האזרחית להתפנות לאזור בטוח בדרום הרצועה. לעומתנו, הציניות של האויב, הציניות הזאת פשוט אינה יודעת גבול. הוא מבצע פשעי מלחמה כשהוא משתמש באזרחים כמגן אנושי, כשהוא משתמש בבתי חולים כמפקדות מחבלים, כספקי דלק למכונת המלחמה שלו. רבים בעולם מבינים עכשיו היטב את מה שטענו כל השנים. ישראל נלחמת לא רק את מלחמתה, אלא את מלחמת האנושות כולה, מלחמת האנושיות נגד הברבריות. בעלי בריתנו בעולם המערבי ושותפינו בעולם הערבי מבינים היום שאם ישראל לא תנצח, הם יהיו הבאים בתור במסע הכיבוש והרצח של ציר הרשע. מאז תחילת המלחמה הצלחנו לגבש תמיכה בינלאומית רחבה תמיכה שכוללת מנהיגים מארצות הברית ובאירופה, בראשם הנשיא ביידן, יחד עם נשיא צרפת, ראש ממשלת בריטניה, ראש ממשלת איטליה, קנצלר גרמניה, מנהיגי הולנד, יוון, קפריסין, מנהיגים רבים נוספים. רבים מהם הגיעו אלינו בשעת המלחמה, והם העבירו מסר ברור: אנחנו לא רק תומכים בכם, אנחנו גם מייחלים לניצחונכם. אנחנו מברכים על כך. אנחנו נעמוד לבד, אבל טוב לעמוד יחד, כי אין לנו ברירה אחרת. אנחנו גם רוצים, מבהירים שיש דבר אחד שצריכים לעמוד בו ולהכיר בו. יש רגעים שבהם אומה ניצבת בפני שתי אפשרויות, להיות או לחדול. אנו מצויים כרגע במבחן כזה, ואין לי ספק איך הוא יסתיים. אנחנו נהיה אלה שננצח. אנחנו נהיה ואנחנו ננצח. בשבועות הראשונים של המלחמה, קטשנו את האויב בכתישה אווירית מסיבית, ובימים האחרונים בעוצמה הולכת וגוברת, כדי לסייע לכוחותינו להיכנס קרקעית באופן הבטוח ביותר. חיסלנו אינספור מרצחים, כולל רבי מרצחים, השמדנו אינספור מפקדות ותשתיות טרור. אנחנו רק בתחילת הדרך. המלחמה בתוככי הרצועה תהיה קשה וארוכה ואנחנו ערוכים לכך. זאת מלחמת העצמאות השנייה שלנו. נילחם על הגנת המולדת. נילחם ולא ניסוג. נילחם ביבשה, בים ובאוויר. נשמיד את האויב מעל הקרקע ומתחת לקרקע. נילחם וננצח. יהיה זה ניצחון של הטוב על הרע. של האור על החושך. של החיים על המוות. במלחמה הזאת אנחנו עומדים יחד איתנים, מלוכדים מאי פעם, בטוחים בצדקת דרכנו. זוהי משימת חיינו, זוהי גם משימת חיי. בשמכם, בשם כולנו, אני מתפלל לשלום חיילינו. ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם, ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. יחד נילחם יחד ננצח.